תיאטרון שאנחנו מקימים באפולה. כחלק מהניסיון שלנו להקים מוסד תרבותי מקומי באפולה, שמייצר גם אומנות, תיאטרון שהוא אחר מהתיאטרון שקיים היום בארץ. הבחירה להקים תיאטרון בפריפריה הספציפית בעיר אפולה, היא מודעת והיא קשורה, ולהצליח לאפשר את זה לעוד אנשים ולהצליח לייצר באותם מקומות, שוב, אומנות שהיא מקורית. אנחנו בעצם קואופרטיב תרבוש. מה זה אומר קואופרטיב? קואופרטיב זה עסק כלכלי שבעצם מנוהל על ידי החברים שבו. כל מי שרוצה יכול להיות חבר, כל מי שבא וקונה מניה. אין איזה בוס או משהו כזה, יש בעלי מניות, וזה מנוהל באופן דמוקרטי, כל מי שרוצה יכול. אנחנו קואופרטיב שעוסק בתרבות. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו מאמינים שתרבות צריך להיות העסק של כולם. אנחנו רוצים שתושבי סדרות והאזור יוכלו לצרוך תרבות איכותית, אותנטית, זולה, לכל כיס, דווקא פה בסדרות, ושלא נצטרך לנסוע לא לבאר שבע ולא לתל אביב, כדי לצרוך את התרבות שלנו. מי שחבר בתרבוש בעצם זה גם תושבים פה מהאזור, זה גם סטודנטים שהם פה במכללת ספיר, וגם אומנים, שזה הפרנסה שלהם, זה החיים שלהם. ובעצם כל הציבורים האלו שעכשיו אמרתי, הם בעצם מנהלים את הקואופרטיב, והם חברים. בחודש וחצי האחרונים הכפלנו את עצמנו, ואנחנו תכלס פשוט הולכים וגדלים בקצב מסחרר. כל יום, יומיים, מתקשרים שניים, שלושה אנשים, איך, מה קורה, למה, איפה, ותוך כדי אנחנו גם מגבשים את הרוח. אנחנו עושים מדרחובים, ירידי אמנים, מזמינים אמנים מקומיים לבוא למכור את מרכולתם, להציג את דבריהם. ג'ם באקו זה נכון להיום מועדון הופעות ומרכז תרבותי שהקמנו לפני 6 שנים בערך. כל הצוות זה צוות של מתנדבים, באים לעשות זה כי הם רוצים שיהיה תרבות באקו, כי זה מגניב אותם, כי זה כיף להם. הג'ם לא פועל מתוך מטרות רווח, המטרה שלו זה לחסות את עצמו, אך ורק כדי שאנשים יוכלו לבוא, לשבת, לשתות, לראות הופעה, ושלא יעשו עליהם כסף. תרבות זה לא דבר שרק יחידי סגולה יכולים לצרוך אותו. בין אם אתה צורך את התרבות ובין אם אתה מייצר אותה, אני חושב שזה בית לשני הצדדים האלה, כאילו גם למי שרוצה לבוא לראות הופעה וגם למי שרוצה להופיע. ואנחנו עובדים מאוד קשה כדי להפוך את המקום הזה, באמת שאנשים ירגישו שזה בית עבורם. צריך להתחיל ולהגיד שבאקו אין לאן לצאת, אין מה לעשות כל כך, מי ש... רוצה לשמוע מוזיקה, רוצה לשתות בירה, לא משנה כאילו מה זה, אין ממש מה לעשות באקו. אז דבר ראשון זה מקום להיות בו, מקום לשמוע מוזיקה, מקום לצאת אליו. אנחנו מנסים לייצר תרבות בפריפריה בשביל הפריפריה. זאת אומרת, יש לנו כל מיני הפקות מקור שאנחנו עושים, ואנחנו מחפשים להקות מקומיות ודברים שמתאימים לצרכים של האנשים כאן, ש... מנסים לפתח את זה כאן. בו נשים נפגשות, משוחחות, מבקרות את המציאות, מגלות אחת את השנייה ושותפות למשהו חדש. בונה זה איזשהו ניסיון ראשוני שלנו לפתוח את כל השיח הנשי הזה. זה התחיל כאילו בינינו לבין עצמנו ועם עוד נשים מאפולה שאנחנו בקשר איתם, וזה היה מאוד טוב, כאילו זה יצר, אני חושבת, חברות טובה ופתיחות גם, וגם תחושת אחריות לעשות את זה. יש בזה משהו, כאילו זה כיף, כאילו זה רק נשים, דברות על הכל, יש לנו את הצחוקים שלנו. זה קירב בינינו מאוד, כאילו אין ספק שזה חיבר אותנו. הרעיון הוא להצליח להביא עוד ועוד שותפים
גם מאקו וגם מכל האזור, שיבואו להיות חלק מהצוות, שיבואו להיות מפיקים של ערב של הפקת מקור, שיבואו לעבוד בבר, שיבואו לנגן בעצמם ולהביא את היצירה שלהם, ושזה יהיה מין עשייה משותפת כזאת, שהיא לא באופי של מעסיקים ומועסקים, או באופי של אמן שיש לו איזה משרד אומנים שמממן אותו, אלא משהו שהוא יותר ביחד ומחובר וקהילתי. אני עוסק במוזיקה כל החיים שלי, והגעתי לאקו מתוך רצון לעשות כאן עשייה חברתית. אז הדברים מתחברים באופן טבעי, כאילו אתה רוצה להשתמש בכלים שלך, בדברים שאתה יודע, בדברים שאתה אוהב, כדי לחבר בין אנשים. זה גם נטו מתוך הרצון והאהבה לעשות את המקום? זה כיף, זה מקום, מקום טוב. אז אנחנו נדביק, התרבוש ידביק את כל העולם ביצירה.